מה קורה חתולות? כאן חתולה טיים. היום זה סרטון ראשון לערוץ ואנחנו נסביר על מה יהיה בערוץ. אז דבר ראשון שבטוח יהיה בערוץ זה סגנון חיים. אנחנו החלטנו שאנחנו עושים מלא סגנון חיים, וחברים סליחה על קצת הרעש, אנחנו נחזור לכם עוד רגע. חזרנו אליכם חברים. אוקיי, אז אנחנו נעשה הרבה דברים מגניבים בערוץ שלנו, ואם אתם רוצים להיות מעודכנים בעוד עדכונים שאנחנו לא מעלים בערוץ יוטיוב שלנו, אצלנו בשביל זה גוגל פלוס שפתחנו במיוחד לערוץ. אז אם אתם רוצים להתעדכן תעקבו אחרי הגוגל פלוס, ואם בא לכם להתעדכן בסרטונים שלנו אז אתם יכולים להירשם, לא חייב, פשוט אפשר לחפש סרטונים חדשים של חתולה טיים. אז בואו נמשיך. מה לפעמים נעשה כל מיני אתגרים, לרוב נעשה הרבה דיבורים וגם נדבר קצת על כדורגל ונעשה דברים על כדורגל. יהיה כיף חברים. טוב חברים, מקווה שהבנתם את ההסבר על חתולה טיים, מקווים שנהנתם ויאללה ביי. סליחה חברים, מקווים שנהנתם ויאללה ביי.